לאחרונה, מלא יונים מחרבנות עליי. אתמול הלכתי עם ניקיטה לסופר, ויונה חרבנה עליי. אגב, היה איזה יום שפעמיים יונים חרבנו עליי, בהפרש של איזה 5 דקות. כל פעם מחרבנות עליי במקום אחר, פעם אחת על השיער, פעם אחת על הבגדים, פעם אחת על התיק, איפה שבא להם. אני כאילו מגנט לחר של יונים. הקטע שכשזה קורה, אני אפילו לא ניגנת בטירוף. אני כזה, אוקיי, שוב יונה חרבנה עליי. זה לא שאני כזה, איך, אומייגאד. וואי, כשהייתי ילדה קטנה, אני ואחותי ראינו יונה פצועה ברחוב. וואלה, ריחמנו עליה. היא נראתה שקשה לה ללכת. היא רצתה לעוף, אז לקחנו אותה. היה לנו כלוב כזה של ברווזים, כי פעם כשהייתי ילדה אז גם היו לנו ברווזים קטנים, והם כבר מתו מזמן. הכלוב פשוט נשאר לנו למלא זמן. בכל מקרה, לקחנו את היונה החמודה לכלוב, שמנו אותה שם שתהיה בצל ולא בשמש, שלא תתייבש, והבאנו לה אוכל ומים, שתבינו שלא ידענו מה אנחנו עושות, כאילו... לא ידענו איך לטפל ביונים, כאילו היינו ילדות ממש קטנות. אני חושבת שהייתי אולי בת איזה 12, יכול להיות אגב שלא טיפלנו בה כמו שצריך, אני לא יודעת, אולי לא צריך לשים אותן בכלוב, אין לי מושג, פשוט רצינו שהיא תנוח וגם שאף אחד לא יפגע בה, כי כשהיא הלכה ברחוב, אז היא הלכה איפה שכל המכוניות נוסעות, וחלילה מישהו יכל, אתם יודעים, כאילו, לדרוס אותה. וברחוב שלנו יש גם מלא חתולים, ווואלה לא רצינו שעכשיו חתול יבוא ויאכל אותה. וככה כל יום בדקנו מה קורה איתה, אם היא בסדר. בדיעבד כשחושבים על זה, נראה לי שהיינו צריכות ללכת לווטרינר. נראה לי גם הסתרנו את זה מההורים שלנו, ואולי בהמשך סיפרנו להם. הכלוב אגב היה בחוץ, במקום מוגן, נגיד ככה, היה שם צל. זה לא מקום כזה שירד עליה גשם או משהו כזה. אחרי כמה ימים אני חושבת... גג שבוע. פתאום שמנו לב שהרגל שלה מתחילה להחלים עם הזמן ושהיא מצליחה כזה לדרוך עליה. היא רוצה לעוף. זה הרגע העצוב כי מאוד התחברנו אליה, נראה לי אפילו הבאנו לה שם. הוצאנו אותה מהכלוב, ניסינו להעיף אותה, החזקנו אותה כזה בידיים ועשינו, נראה לי ככה, כאילו ככה לימדו אותי. אני לא יודעת אם באמת צריכה לעשות ככה, אבל כאילו החזקנו אותה ושמנו אותה עלינו עם שני הרגליים וככה, וניסינו כזה לעזור לה לעוף באוויר. אז אני מעיפה והיא עפה, ומה היא עושה? היא חוזרת אליי, לכלוב. גרל, וואט? לא הבנו. אנחנו כזה, אבל את מצליחה לעוף, למה את לא עפה? כאילו, מה קורה פה? אז אמרנו, טוב, ננסה שוב. ואחת, שתיים, שלוש, עפה. גם המגבת עפה. ולא, היא שוב חוזרת למקום. כאילו אלינו. אמרנו, מה זה, היא כאילו התחברה אלינו? היא רוצה להישאר אצלנו לנצח? חיכינו עם זה טיפה. אחרי משהו כמו יום, אני לא זוכרת. אז... שוב ניסינו לעזור לה לעוף, ואז היא עפה ולא חזרה. היא הייתה חברת אמת, באמת, כפרה עליה. מה שבטוח, אני אוהבת אותן, לא משנה מה הן... זה לא פלוצים, זה הכיסא, סבבה? נו, עכשיו זה לא עושה. הן יכולות עכשיו, לא יודעת מה, לפשטן עליי, ואני אהיה סבבה עם זה, אני עדיין אוהב אותן. Your true friend, you're here till the end. קמתי במוד כזה שבא לי להתאפר בקטנה, סתם כזה, אתם מכירים את זה? שבא לכם בשביל ההרגשה הטובה, להרגיש put together. רוב הזמן אני בלי איפור האמת. וגם בשבילכם, לכבודכם, סתם. אני יודעת שאתם מקבלים אותי לא משנה באיזה מצב, שזה מה שאני אוהבת בכם, בכל הקהילה הזאת של היוטיוב. שכאילו אנחנו מקבלים אחד את השני בכל מצב. מוש מוש. תקשיבו, יש לי את האור פנים הכי שומני שתפגשו בחיים שלכם. לא משנה כמה אני מטפלת בזה. גם עכשיו שאני שמה פודרה, עדיין עוד איזה שעה זה יחזור להיות מבריק. לפעמים כשאני בצילומים, אז הצלם אומר לי, וואי, את ממש מבריקה.
ואני כזה, או, תודה! יענו, אני חושבת שהוא מתכוון למוח שלי, אבל לא, הוא מתכוון לזה שאני מבריקה באזור התי שלי, בפנים. אפרופו, סתם מעניין אותי, תכתבו לי בתגובות איזה סוג אור יש לכם. שומני, רגיל, מעורב, יבש. מוש, I like it, girl. Let's go to the beach, each let's get away. They say what they gonna say. יאללה, let's go to the מטבח. Everybody, let's go. בואו נצא ביחד. שמאלה. אז ניקיטה רצה להכין עוגה, אבל עכשיו הוא בעבודה, אז אין לו זמן לעשות את זה. אז אמרתי לו שאני אכין את העוגה. בעיקרון הוא כבר הכין את העוגה הזאת פעם אחת, אני פשוט לא הייתי כאן, אז לא טעמתי ממנה. הוא אמר לי שיצא ממש טוב. הוא בעצם לקח מתכון שכבר קיים באינטרנט, והוא שינה מלא דברים במתכון. אפשר לומר שאני מנסה עכשיו מתכון של ניקיטה. וואו, פעם ראשונה. מעניין אם יצא לי טעים כמו שלא יצא. כשהוא יחזור מהעבודה הוא יגיד לי איך זה. הוא בטח יגיד שזה טעים, כי הוא תמיד מפרגן. נראה לי גם כשיוצא לי לא טוב, אז הוא אומר לי שיצא טוב. סתם, לא, הוא היה אומר לי את האמת. אבל בכל מקרה, אתם יודעים מה זה אומר, כן? מבשלים עם מיכל! לא אמרתי איזה עוגה אנחנו הולכים להכין. עוגת גבינה. זה הטאמבנייל. זאת הכותרת. אתם ידעתם לאן נכנסתם. אז שמתי על השיש את כל המצרכים שאני צריכה כדי להכין את עוגת גבינה לפי המתכון של ניקיטה. אם אתם גם תרצו להכין את העוגה הזאת, ואולי גם ככה לתייג אותי באינסטגרם שאני אוכל לראות, מוזמנים לעקוב למי שרוצה, אז אני אראה לכם את המצרכים שאתם צריכים. גבינה לבנה, שמנת חמוצה, חמאה, לימון, מוסיף המון, תמצית וניל, חלב כחוש, מרוכז, ממותק, איזה שם מוזר. אגוזי מלך כלופים, ביסקוויטים, זה ספציפית בטעם קרמל, שני ביצים, מרשמלו, זה בטעם וניל, קחו מה שבא לכם. בעיקרון אתם יכולים לעשות הכל עם הידיים, אבל ניקיטה קיבל היום הולדת שלו מחברים. את המכשיר הזה, נראה לי זה מיקסר. חשבתי אולי גם להשתמש במשקל הזה של האוכל. העוגה שלנו הולכת להיות קטנה, כי אנחנו רוצים משהו כזה שיתאים לשבוע. זה הולך להיות לפי תבנית English Cake 1, ונייר אפייה. הדבר הראשון שאני צריכה זה לקחת את התבנית ולשים את הנייר אפייה בפנים. השלב השני, אני צריכה לקחת את המכשיר החמוד שלנו, לערבב ביחד את הביסקוויטים. לא נשאר לי הרבה. כמות כזאת זה מעולה בשביל הגודל שלנו. אז שימו את זה בפנים. צריך גם להכניס את האגוזי מלך שלנו. גם כאן אתם לא צריכים יותר מדי. נראה לי אני אשים את כל מה שנשאר, כי לא נשאר הרבה. זה בעצם יהיה הבסיס שלנו. זהו, נגמר, מקסים. אתם יודעים לאן זה הולך? יפה, למחזור. אני מקווה שמישהו באמת ענה לי. הדבר האחרון שצריך להוסיף לכאן, זאת חמאה. אז יש לי כאן את הסימונים, וכאן זה 20 גרם, אז אני פשוט כזה חותכת טיפה יותר, כי אני צריכה 25. ו... אופה, זאת הכמות. קדימה, יופי. זה מוכן. ונעביר את החמאה המומסת שלנו לבפנים. אנחנו נחבר את המכשיר. האמת שפעם ראשונה שאני משתמשת בזה, אז אני מקווה שאני אעשה את זה טוב. ככה, אופה. והכפתור הזה אני צריכה ללחוץ נראה לי. אמא, אמא. זה ערבב את זה פחות מדקה, אני בהלם. רגע החשיפה, אומייגאד, זה מוכן! עכשיו אני צריכה להעביר את זה לתבנית האפייה שלנו. זה בעצם התחתית שלנו. כמו שאתם רואים, זה הפך ממש לפירורים. המזל שהחמאה מדביקה הכל ביחד. ככה על הכל אני מפזרת. שיהיה באופן אחיד ושווה על כל... המשטח שלנו. עכשיו אני צריכה להדק את זה היטב, שזה ממש ידבק, ולדאוג שהשכבה תהיה אחידה בכל הצדדים. אני פשוט עם הכף עושה את זה, עם הצד האחורי. זה גם מחליק את זה, כמו שאתם רואים. נראה לי זה מודבק מספיק. עכשיו אני צריכה להכניס את זה למקפיא, ובעצם להמשיך בעבודה. זה עכשיו הבסיס יקפה לנו.
עכשיו הגענו לחלק של הגבינה, אז אני צריכה מחל אחד של גבינת שמנת חמוצה, ואני הולכת להכניס הכל הקערה הזאת. מהמם. הכי טעים ללקק את המכסה. מלא. עכשיו אני צריכה 75 גרם של גבינה לבנה. אופה. אל תשפטו אותי. זה בזבוז חומר. למה לי לזרוק את המכסה? תראו כמה גבינה לבנה יש כאן. אני לא קמצנית, אני חסכנית. יש הבדל. יש לי רעיון. אני אשים את זה על המשקל. כל זה, כולל הקערה, זה 939 גרם. אז בואו נבדוק מתמטיקה פשוטה. כמובן אני משתמשת במחשבון, כי בואו, אני לא מחשבת מהר. 939 פלוס 75 שווה 1014. אז אני פחות או יותר צריכה להגיע למספר הזה, כף אחת של גבינה לבנה, נשים 985, אוקיי, נשים עוד כף אחת. וואה, שמתי יותר מדי, אופסי. הגעתי ל-1036, לא משנה, זה מספיק. ולשבור כרגע רק ביצה אחת. עכשיו אני צריכה לערבב את כל זה ביחד עם המיקסר הזה. אוי, לא, זה מלכלך. אני אעשה בעדינות. הייתי צריכה נראה לי קערה יותר גדולה לזה. וואי וואי. מזל שיש לי את הסינר, למה זה מתיז עליי. עכשיו אחרי שהרבבתי את זה מספיק וזה נראה מאוד אחיד, אז אני מוסיפה את הביצה השנייה שלנו והאחרונה למחזור, ואני ממשיכה להרבב. וזהו, אופה, כמה לכלכתי את המטבח. עכשיו אני צריכה כפית מיץ לימון, הכינותי מראש, או יותר נכון תודה לאימוש שהביאה לי לימונים מהחצר שלנו בבית. עכשיו אני אמח את הלימון לכפית הזאת. כמה יוצא, מלא. ושופכת. ואני גם צריכה כפית של תמצית וניל. אופסי, טוב, כרגיל יוצא לי יותר מדי, לא נורא. לערבב. נראה לי זה מספיק, זה כבר ממש מימי. אוקיי, זה הפאן פארט. בואו נוציא את הבסיס שלנו שקפה במקפיא. וואו, קפה מהר. אז אני צריכה לשפוך את זה באופן שווה על הכל. אתם יודעים שאני לא אוהבת לבזבז חומר, אז כל מה שנשאר אני לוקחת מרית ומעבירה. עכשיו אני מכניסה את העוגה לתנור. תראו איזה נוזלי זה. אבל אל תדאגו, זה יתפוס צורה. ואני הולכת לשים את זה למשך 60 דקות ל-180 מעלות. אז בזמן שאני אחכה, האמת, כל מה שבא לי זה פשוט לראות משפחת קרדשיאן ולנוח. כן, זה הטרש האהוב עליי. ותכלס, סורי נוט סורי. זה מה שאני אוהבת לראות כרגע. One hour later. אומייגאד! אוי, לא! או שזה כן סבבה? אני לא יודעת. דבר ראשון, כמו שאתם רואים, זה תפח, אבל זה גם נראה שכל הלמעלה טיפה נשרף. זה כאילו מרחתי על זה שוקולד, אבל לא. עשיתי מה שצריך לעשות. וואי, יש לי זרח מה זה טוב של גבינה. עכשיו מריחים את זה ממש חזק. אז אחרי שהוצאתי אותה מהתנור, היא צריכה להיות יציבה כזה בשוליים שלה, וטיפה עדיין רוטטת. אז עכשיו הגענו לשלב של הציפוי. אגב, כמו תמיד, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, ואני אשמח שתפרגנו בלייק, זה בחינם וזה לגמרי עוזר לי, ככה יוטיוב מקדם את הוולוגים שלי. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו. מספריים. אז לציפוי אני הולכת להשתמש בחלב המרוכז שלנו. למה זה לא בא עם פותחן של פחית? אני אצליח. יש, הצלחתי. וואו, איזה אתגר זה. הצלחתי! עכשיו אני הולכת לצפות את זה בחלב מרוכז. אני לא יודעת, אני לא רוצה לשים יותר מדי. נראה לי ככה מספיק. ואני אזיז את זה מצד לצד, כדי שזה יגיע לכל הצדדים של העוגה. מוש מוש! עכשיו אני לוקחת את המרשמלו שלנו. אני הולכת לפזר אותו על כל העוגה. גן עדן בפה. חולה על מרשמלו. לחתוך את המרשמלו לחתיכות קטנות, אפילו יותר קטנות מזה, יענו כאלה. אני
אני הולכת עכשיו להכניס לתנור לעוד 10 דקות. שוב, זה הולך להיות על 180 מעלות. Later. וואו, ווי ווא, זה מוכן. אמא, זה חם. אמא! וואו, אני מתה כבר לטעום את זה. המרשמלו שלנו תפס צבע, וגם הוא טיפה נמס. אז עכשיו אני הולכת להשאיר את העוגה כאן על השיש, ככה טיפה לצנן אותה, שתהיה בטמפרטורת החדר. Much later. עכשיו זה כבר זהו, מצונן מספיק. אני אכניס את זה למקפיא, למרות שבתכלס צריך להכניס את זה למקרר ללילה שלם, אבל בוא נגיד שיקח לזה מלא זמן עד שזה יהיה מוכן. אם אני אכניס את זה למקרר, ובא לי לאכול את זה היום, והמקרר אמור לייצב את העוגה כמה שיותר מהר, תכלס גם מקפיא. Much much later. טוב, עברו כמה שעות מאז, כבר ערב כמו שאתם רואים, ונראה לי זה כבר קפה בטירוף. וואה, זה מרגיש קפו אפילו יותר מדי. וואי וואי, זה ליטרלי קרח. היי ולוג. איך וואו, זה? וואו, וואו, זה נראה אש. כן? ממש, אבל כמו שלך? אני לא הוספתי את, את המרשמלו, אז, אז לא. שלי נראה פחות טוב. אתה אמרתי להוסיף מרשמלו. כן, כי רציתי להוסיף מרשמלו. בוא נראה איך זה יצא. נראה טוב. וואו. בטח זה קפוא. לא, את האמת לא כל כך. וזה המראה הסופי. זה קשה. אל תשימו את זה במקפיא. תנו לזה לילה שלם להיות במקרר. טעים. בהחלט טעים, בהחלט קצת כמו גלידה. זה לא אמור לצאת כמו גלידה? אלא אם כן אתם רוצים את זה כמו גלידה. אז תשימו במקפיא. עכשיו נכניס את זה למקרר, ואז יהיה עוגת גבינה. כאילו זה יחזור כאילו להיות לא קפוא. אז הצלחתי את המתכון שלך? בהחלט. באותו טעם? זה טעים. תודה. אני רק פעלתי לפי ההוראות שלך. זה גם כאילו לא מתוק מדי. כן, תנסו את זה בבית. אז זהו, מקווה שנהנתם מהוולוג, ושיהיה לכם יום נפלא. ביי אוש. אל תשכחו לחייך.